לכם קצת מצפות יקרים, אתם כאן עם האדמיניסטרטור, ויש לי שותף בערוץ, קוראים לו הלפר אדמין, כאילו הלפר אדמיניסטרטור, אבל קשה לו להגיד את האדמיניסטרטור. אז כמו שאתם יודעים, כן, רשמתי את השם שלי בצורה לא נכונה, אני אתקן את זה. הערוץ מתעסק, כמו שאתם יודעים, בפרויקט לקידום אתרים, קידום ערוצים, קידום בכללי, קידומים, בסרטוני גיימינג, המלצות על סרטים, משחקים, איך לפרוץ משחקים, ואפילו סרטונים עם האנשים שרוצים לעשות איתי סרטונים ביחד. אז הפרק, אז זה לא פרק, יש שם משהו אדום על המפה, זה אומר שיש משהו מעניין שם. what the fuck? נראה לי זה מעמוד. כן, זה מעמוד. what the fuck? אוי, זה שדה? נדיר. העיקר אני לא ידעתי איך להפעיל את זה. וואי. איך אני עובר את זה עכשיו? רגע, אפשר לסבור את זה? מה? אני באמת. אפשר לסבור את זה? יש! הצלחתי לעבור. אוקיי, טוב, אז בואו לא משנה, אני לא אהרוס את זה. אני חייב למצוא שיטה אחרת בלי להרוס. טוב, אז וזה הסרטונים התעסקו. ראיתם, יש לנו מאוד די מגניב דווקא. ועוד מעט יכול להיות אני אצור סרבר ויעשה אותי עם חברים שלי שקוראים אחד במיליון פעם. נדיר, יש כאן סוג של נמחק. נראה לי היה כאן בסיס. וואו, תפק, לחצתי על שיפט כרגע ואני יכול לעבור. אוקיי, טוב, אז מקווה שאהבתם את הסרטון הסבר. אם אתם רוצים להמשיך לעקוב, תשאירו לייק, סאב, קומנט. תגידו לי על מה אתם רוצים שיהיה בפרק הבא, או This Universe או Minecraft, אוקיי? תרשמו לי בתגובות, בדסקריפשן, יאללה ביי.